שלום לכם, ברוכים הבאים לפתרון של בגרות מדעי המחשב קיץ 2025. בואו נעיף את הדבר הזה, איזה יופי. בואו נראה רגע את השאלון. 899-271, קיץ 2025, בגרות מדעי המחשב. אנחנו פותרים את שאלה מספר 7, שאלת האוטומטים. אם אתם בעצם מתקשים, אז חבר'ה, חפשו את את שיעור האוטומטים שלנו, סליחה. יעזור לכם מאוד אם אתם מתקשים בנושא הזה ולא מספיק מבינים, וכמובן זה המטרה שלנו פה, לעזור לכם כאן. אז בואו נדבר רגע על הסעיפים. בעצם אנחנו רואים L1 עד L3, אמרו לנו שבעצם אין קשר בין הסעיפים, נזכור את זה לאחר כך. טוב, תשימו לב שכולם רגע באותו מבנה, A, B, A, A, B, A, A, B, A. בואו רגע נקרא את החוקים. פה N שווה ל-K וכולם גדולים מ-0, מעולה. נשים לב ש-N פה ו-K פה, אוקיי. אותו דבר פה, ו-M זוגי או אי זוגי, פנטסטי. וכמובן רגע אותו דבר, וכולם רגע קטן מ-100. פה רגע אני רוצה לחזור בשבילכם רגע על טריק שאני מאוד מקווה שכבר שמתם לב, שאנחנו חוזרים כמובן בהמון המון המון סרטונים. תשימו לב שאיך אנחנו אומרים אם שפה היא רגולרית או לא רגולרית. כמובן אוטומט סופי דטרמיניסטי, אבל מה זה אומר אוטומט סופי? זה סופי. אוקיי, אנחנו נזכור את הדבר הזה כאשר אנחנו מדברים על סופי. אוקיי, טריקים שמופיעים מדי פעם. טוב, אז בואו נדבר רגע על הסעיף הראשון בנוגע לכל אחד מהשפות. שלא תתבלבלו שזה L1 פחות של L3 פחות L1, אלא בעצם L1 עד L3. טוב, בואו נדבר עם השפות האלה רגולריות, תנסו גם אתם לחשוב ולענות בעצמכם, לעצור את הסרטון, לענות בעצמכם, ולראות אם הצלחתם בסוף. טוב, בואו נענה על L1. L1 כמובן שהיא לא רגולרית, אני מניח שאתם יודעים וראיתם את הדוגמה הזאת יותר מפעם אחת, ששפה שדורשת מה שנקרא שמספר מסוים של A יהיו שווה למספר מסוים בסופה, אוקיי? בין אם זה A ו-B, בין אם זה כל אותיות אחרת, 0, 1, whatever, אוטומט סופי, לא יכול לזכור מה שנקרא כמות. תזכרו, תחשבו על זה רגע, יש לי שתי דוגמאות בשבילכם. כמו א', בן אדם שעכשיו נניח אם ניתנו לו קרוב למיליון לא יודע, מספרים לזכור, אותיות לזכור, אוקיי? האם הוא יזכור בדיוק את הכמות? כנראה שלא, הוא יגיד אולי בערך, אולי זה, הוא צריך לרשום. אם אנחנו צריכים רגע לרשום את הדבר הזה, מדהים, זה אומר שהיא לא רגולרית. בואו נעבור ל-L2. L2 כמובן רגולרית, גם שפה שאנחנו רואים המון המון פעמים. התנאי היחיד זה בעצם שאו שזה זוגי או שזה אי זוגי, ואנחנו בעצם יודעים שזה אוטומט סופי יכול לספור את הכמות הזאתי במספר סופי של מצבים, ולכן בעצם השפה הזאת היא רגולרית, אפשר לבנות לה אוטומט סופי. בואו נדבר רגע על L3. L3 כמובן שהיא סופית, תראו, N ועוד M ועוד K, זה אורך סופי, נכון? אורך סופי של מילה שהוא בעצם קטן מ-100, אפילו לא צריך לבדוק 101 מצבים, אוקיי? מספיק לנו אוטומט סופי. אוטומט סופי יכול בעצם לספור את הכמות הזאת, יותר מ-100 תווים, והקלט לא נכנס. ולכן בעצם השפה היא רגולרית. אם אנחנו רגע מסכמים, אז אמרנו L1 לא רגולרית, L2 כן רגולרית, ול-3 גם כן רגולרית. אוקיי, בואו נדבר על L1 מקף, חיתוך מקף, חיתוך L3. בסדר, זאת רגע שאלה קצת יותר, האמת היא לא מסובכת כשאני חושב על זה. תחשבו רגע, אמרנו ששפות רגולריות הן סגורות בפני הפעולות, פעולות מסוימות, כמו חיתוך ואיחוד, ובעצם בעולם הזה, תשימו לב שבגלל ש-L3 היא בעצם שפה רגולרית, האמת, בוא רגע נחשוב על זה שוב, אם היא רגולרית או לא רגולרית, כי דווקא אנחנו בחיתוך פה, אוקיי. אמ, מה זה אומר? בוא רגע נחשוב. טוב, בוא נחשוב אם החיתוך פה הוא זה. אוקיי, אם L3 היא בעצם סופית, אוקיי, אז בעצם החיתוך שלנו, אוקיי, סליחה, L3 היא סופית, אוקיי חברים, אז החיתוך גם אמור להיות סופי, ולכן משהו סופי אנחנו בעצם יכולים לספור, אוקיי, זו קבוצה סופית של מילים בתוך L1,
אבל כל עוד הדבר הזה בעצם מוגבל לכמות התווים, אז בעצם הדבר הזה הוא סופי. האמת שזה מאוד מאוד קל. תשימו לב, L1 חיתוך המשלים של L3, תשימו לב שגם L3, אוקיי, היא מה שנקרא, היא כל השפה, נכון? שבעצם יש להם יותר תווים מ-100 בסופו של דבר, M ועוד N ועוד K, אוקיי? עכשיו, מן הסתם שגם המשלים של L3 הוא כמובן הוא לא רגולרי, סליחה, הוא כן רגולרי, ו-L1 היא לא רגולרית, אז יש לנו פה רגע רגולרית ולא רגולרית. אה, בואו רגע ננסה לחשוב על הזנב פה, אוקיי, מה אנחנו יכולים לעשות? אה, אבל פה, מה העניין? העניין הוא שעדיין מה שנקרא נשארת לנו פה תלות, אוקיי? זה התלות שאנחנו לא יכולים לפתור, ולכן הדבר הזה הוא לא רגולרי, אוקיי? זאת בעצם הסיבה פה. אה, זה בעצם הנימוק שלנו כאן, שבעצם עדיין נשארת לנו התלות של L1, ואנחנו יודעים שאת התלות הזאת אנחנו עדיין אי אפשר בעצם לבדוק ולספור. בטח שזה עכשיו גם כמות אינסופית, יכולה להיות אינסופית של מילים. טוב, והדבר האחרון, L2, סליחה, חיתוך של L3 משלים. בואו רגע ננסה לחשוב על הדבר הזה. אמרנו ש-L2 היא רגולרית, ו-L3 משלים אה, אה, L3 משלים הוא גם רגולרי, נכון, ולכן רגולרי עם רגולרי, כמובן שזה רגולרי, אז פה גם, אם אנחנו צריכים לסכם, אז אמרנו ש-L1 חיתוך L3 זה בעצם רגולרי כי זה סופי, דיברנו על L1 חיתוך L3 משלים שזה לא רגולרי כי זה אינסופי, סליחה, כי יש לנו את התלות, והשלישי אמרנו שזה רגולרי. מעולה, בסדר גמור. אה, בוא נקרא רגע את השאלה הבאה. נתונה שפה L מעל האלף ב' בסדר גמור, A, M, B, K, C, X, בסדר, וגם, יפה שהם אומרים זה, או ש-M ו-K שווים, או ש-M ו-X שווים. M ו-X, או M ו-K. אוקיי, בסדר גמור, וגם כולם גדולים מ-0. הסבר השפה L מכילה מילים שבהם כל אחת מהאותיות ABC מופיעה פעם אחת לפחות, ולפי סדר המופעים של A, תחילה זה וה-C. כמו כן, מספר המופעים של זה הוא זוגי, ומספר המופעים של B הוא יהיה, אוקיי, בהתאמה, בסדר גמור. אה, יש לנו פה דוגמאות למילים, אז זה לא בשפה, כי זה זוגי, אז בואו נראה גם מה זה B ו-C. אנחנו רוצים, רק שלא נתבלבל פשוט, זה מאוד מאוד חשוב. M ו-K, M ו-K ו-M ו-X, M ו-X. אוקיי, כלומר זה, אם זה זוגי, בסדר, אז אחד מהם צריך להיות זוגי ובעצם בהתאמה, בסדר? אה, טוב, בואו רגע נדבר, לפניכם 5 מילים, העתיקו כל אחד מהמילים וקיוו אם היא שייכת לשפה L או לא שייכת לשפה L. טוב, בואו ננסה לדבר על הדבר הזה. אה, בואו נדבר על המילה הראשונה, A, B, B, A, C, A, B, B, A, C, לא מתקבל בשפה שלנו, אוקיי? A, B, C, A, B, C, A, B, C, לפי דעתי הם כמעט נתנו דוגמה כזאתי, כי כל אחד מהם לא, A, B, C, לפי הסדר הנדרש. לא, אוקיי, ABC כמובן, בוא נראה אם היא מתקבלת. A פעם אחת, אוקיי, B פעם אחת ו-C פעם אחת, אז אנחנו בעצם אומרים שהם כולם גדולים מ-0 כמובן, ו-M מודולוס 2 זה K מודולוס 2, כן, יש לנו את הדבר הזה, מעולה. אין לנו פה A, כלומר זה שווה רגע ל-0, אוקיי, ואמרו לנו שזה גדול מ-0, ולכן BBC לא מתקבל בשפה שלנו. A, B, C, C כן מתקבל בשפה שלנו, כי ל-A ו-B יש להם את אותם אורחים. A, B, B, C, C לא מתקבל, תשימו לב, A הוא בעצם פעם אחת, B פעמיים, C פעמיים, לא מתקבל בשפה שלנו. מדהים, בסדר גמור. לפניכם אוטומט סופי דטרמיניסטי שאינו מלא המקבל שפה L, באוטומט קיימים כל המצבים וכל המעברים הנדרשים, אך בכמה מעברים חסרים סימני הקלט, התווים המעברים, בסדר גמור, העתיקו את האוטומט. טוב, אין להוסיף בו מצבים ולשנות זה, תשובה שתהיה באוטומט תהיה חסרה. טוב, בואו נראה A, כמה פעמים שאנחנו רוצים, ומה בעצם חסר, הוסיפו את סימוני הקלט חסרים לנו בעצם באלה. אוקיי, בסדר גמור. בואו ננסה רגע, תנסו גם אתם לעצור שנייה את הסרטון ולהצליח לפתור.
טוב, אנחנו ממשיכים, בואו ננסה רגע לפתור את התרגיל הזה. אנחנו בעצם צריכים שהכמות של M פה תהיה שווה או לכמות של הבים, אוקיי, אם זה זוגי או אי זוגי, ובעצם בהתאמה. אוקיי, בסדר גמור, בואו ננסה רגע להבין, בסדר? הרמז פה הוא הזוגי או אי זוגי, בסדר? אם אנחנו הולכים רגע ל-A1, זה בעצם אי זוגי, בסדר? פה זה בעצם אי זוגי גם ל-B, נכון? אז האמת היא, רגע, שנייה נתקע מסך, אוקיי, אוי, אם אנחנו זזים אז כל זה זז, אז אנחנו רגע ננסה לסדר את זה, אוקיי, אנחנו ננסה רגע להישאר. בסדר, תנסו גם אתם בזמן הזה, הנה קיבלתם עוד איזה דקה לפתור את התרגיל הזה גם בעצמכם, ולנסות שנייה להבין. בסדר, אז יש לנו פה בעצם אי זוגי, וזה בעצם אי זוגי, אוקיי. בואו נתחיל לזה, הוא הולך פה, הוא מביא לו A, מן הסתם שהוא יחזיר לו רגע A, כי אנחנו רגע רוצים, אז פה בעצם סיימנו רגע את המעבר. זה בעצם הזוגי שלנו, אם תבינו, הרי זה היה השנייה האי זוגי שלנו, נכון? וזה אי זוגי רגע של בים, ולכן פה, עוד מה שאם יש C1 אז זה בעצם מצב מקבל, אוקיי? תשימו לב, במקרה הזה זה בעצם מצב מקבל. אוקיי, אז A, A, A בסדר גמור, זה בעצם זוגי, B, B זה אי זוגי, בסדר? B הוא רגע באי זוגי שלו, ו-A הוא צריך להיות 1, 2, זה מתחיל מזוגי, אוקיי? או 1, 2, 3, 4, נכון? זה בעצם זוגי. טוב, הוא הולך בעצם, מה הוא יעשה מפה? הוא כמובן רגע ייתן לו בים, נכון? או ילך או יחזיר. עכשיו, אם זה אי זוגי של B, וזה הזוגי של ה-B, וזה בעצם היה לו זוגי פה, אז C1 יספיק לנו, וזה כמובן גם C. מרגיש לי שיש גם עוד רגע מצב מקבל, אז זה A, B, וזה אי זוגי, וזה אי זוגי, אז זה B, B, אוקיי? הוא הולך ומחזיר לו, זה כמובן יהיה C, זה יהיה C, זה יהיה C וזה יהיה C, אבל בואו רגע נבדוק את הדבר הזה לפני שאנחנו סתם עובדים על עצמנו, אבל מן הסתם שאם יש C1 רגע, או משהו שמפנה לפה, אז זה obvious, אלא אם כן שזה רגע הוא B, בסדר? למה? כי יש לנו פה רגע אי זוגי פה, זה אי זוגי פה, זה הופך להיות רגע הזוגי שלו, אוקיי? הזוגי של ה-B, וזה אי זוגי, אז חייב להיות לו מספר אי זוגי של C1, אוקיי? ואז 1, 1, כלומר גם זה רגע מצב מקבל. למה? אולי A, B, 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 לא משנה כמה פעמים, אבל זה רגע זוגי, נכון? 1, 2, עוד 2, עוד 2, עוד 2, עוד 2, אבל זה זוגי, זה אי זוגי, בסדר? או 1, 2, 3, 4, 5, whatever, זה תמיד יהיה בעצם אי זוגי. פה אנחנו בעצם בזוגי, 1, 2. ולכן זה צריך להיות 1, זה בסדר, 2, 3, whatever כמה פעמים אם זה זוגי או אי זוגי. ובכך אנחנו בעצם פתרנו את התרגיל. חברים, מחכה לכם בתרגיל הבא. להתראות.